אתה יכול לשפוט אותי, אתה יכול ללוג לי, אבל אתה אף פעם לא יכול לנצח אותי. לעולם לא תנצח אותי. אתה אף פעם לא תנער אותי. אתה לעולם לא תשבור אותי. אתה יכול לפקפק בי, לצחוק עליי, לצעוק עליי, להצביע עליי, אבל אני לעולם לא אפסיק. פונה רק למקום אחד. פניים מועדות לפסגה. אני אף פעם לא מפסיק. פונה רק למקום אחד. ישר לפסגה. איפה ההתמקדות שלך? איפה הפוקוס? לא אכפת לי מי אתה. אני מתמקד רק באחד. בעצמי. במי שאני. במי שאני אהיה. אתה חייב לדעת את זה. אני לא צריך את הברכות שלך כדי לשרוד. אני כבר מבורך. מסגשג. מוכן לשלוט. אתה חייב לדעת שאני הולך להצליח. איתך או בלעדיך. עכשיו זה הזמן שלי. זמן לגדולה. הגיע הזמן לשלב הבא. הגיע הזמן לקום. להוציא לאור את הפוטנציאל האמיתי שלי. הפוטנציאל שישן, אבל עכשיו התעורר. נצל את היום, אין זמן לחכות. אני בדרך לפסגה. תרצה או לא תרצה, אין דבר שאני לא יכול לעשות. רק חכה ותראה. זה נקרא אמונה, לא יהירות. אני מקווה שיום אחד תשתנה. אני מקווה שיום אחד תקבל את זה. כל תלוי בך. אתה איפה שאתה נמצא בזכותך. פחות דיבורים ויותר עבודה. גם פחות תירוצים. תתחיל להאמין ותתחיל לעשות, ואז זה יהיה הגיוני. החלשים מתלוננים. החזקים עובדים בסטנדרטים גבוהים יותר. פחות דיבורים ויותר עבודה. אנשים ממוצעים. מחשבה ממוצעת. מעולם לא קניתי את זה. זה וירוס, מחלה. אני רודף אחרי גדולות בלבד.